תיכנסו תמימה, אין המצלמה ישר, יש לך גם ישר. תיכנסו, לך לי ישר. אופס. לא לצחוק. לא יכול לצחוק. את הדלת. תבוא מחוריי. מצוף קשוח, אנשים, מצוף קשוח. זה יהיה כושר, לא טוב, זה יהיה כושר, לא רגע. לא, לא טוב, לא טוב. אל תזכור, לא טוב, לא טוב. אוקיי. יואו. רואי. שלום רוטין. רוטין. יש שיקור? מה אתה בוחס? מה? מן, דור, אנחנו... איכה, ויחד. איכה, אז מה? רגע, 9:10 עד 10 זה שיעור אחד, 10:11 זה שיעור שני, 11:12 יש לנו שחרור 12. אתה שורף שעות מיטות ועיתונים בערימות כל סוף שבוע. תמונות משפחתיות של אחרים בחלונות שורפות אותך. אתה יוצא כשזה כבר חושך, לבוש בשחור. אתה נוסע ונוסע במהירות האור, כאילו יש שם איזה שיא שרק אתה יכול לשבור. יש שם איזה שיא שאתה לא שברת, יש איזה כיף שאתה כבר הכרת, יש איזה כפתור שרק אתה יכול לסגור. אבל יש בחוץ חיים שאתה לא הספקת, יש עוד אהבה שאתה לא אהבת, יש את הכפתור שאף אחד אף פעם. למה, יש קצים הרבה יותר, יש תמונות על המחשב, לא צריכים פליימוי בימינו. למה אתה צריך אתה חושב שהוא מביא אמת? מה פתאום? יכול להיות? בגיל אפס מחנכים אותי ככה, ופתאום אחד כזה בא וצועק שהכל השטויות שאנחנו מושחתים? מה קרה? העולם צריך לדבר בגלל שבן אדם אחד... מה פתאום? איך יכול להיות? בגיל אפס מחנכים אותי ככה, ופתאום אחד כזה בא וצועק שהכל השטויות שאנחנו מושחתים? מה קרה? העולם צריך לדבר בגלל שלבן אדם אחד... סליחה. טוב, יאללה, יאללה, עוד פעם. מה פתאום? איך... טוב, טוב, ביי. אתה להם, נו, עוד פעם. מה פתאום? איך יכול להיות? מגיל אפס מחנכים אותי ככה, ופתאום בא אחד כזה וצועק שהכל שטויות? שאנחנו מושחתים? מה קרה? העולם כולו צריך להשתנות. אתה חושב שהוא נביא אמת? מה פתאום? איך יכול להיות? אני לא יכול מההתחלה להתחיל זעם, טוב, בסדר. מה פתאום? איך יכול להיות? מגיל אפס מחנכים אותי ככה, ופתאום אחד כזה בא וצועק שכל השטויות שאנחנו מושחתים, מה קרה? העולם צריך להתהפך בגלל ש... סליחה. הוא בא וצועק עלינו, כהני אלוקים, שאנחנו לא בסדר! אתה חושב שהוא מביא אמת? יש לך מה להגיד לו? לא, אבל יש לי הרבה מה להגיד לו. לא, אתה נדפק. אז אני... תמונות משפחתיות של אחרים בחלונות שורפות אותך. שהוא מביא אמת? מה פתאום? איך יכול להיות? מגיל אפס מחנכים אותי ככה, ופתאום בא אחד כזה וצועק שהכל השטויות שאנחנו מושחתים? מה קרה? העולם צריך להשתולם בגלל שבן אדם אחד לא מתאים, הוא בא... סליחה. כהני אלוקים שאנחנו לא בסדר? יצא לך להתעמת איתו אישית? לא, אבל יש לי הרבה מה להגיד לו. יש שם איזה שיא שאתה לא שברת, יש איזה כיף שאתה כבר הכרת, יש איזה כפתור שרק אתה יכול לסגור.
שאתה לא הספקת, יש עוד אהבה שאתה לא אהבת, יש איזה כפתור שאף אחד אף פעם לא יסגור. שם המקופחים שגם לא מקבלים כסף, גם משלמים כסף וגם צריכים עכשיו לנסוע בשבע אוטובוסים הביתה. אבל יש לחוד חיים שאתה לא הספקת, יש עוד אהבה שאתה לא אהבת, יש איזה כפתור שאף אחד אף פעם לא יסגור. יאו, זה הסרט חדש של ערוץ בלי. אני לא כביש מהיר, מגע החורף שבאוויר, ובחלום שלי הנוף חולף מולי, או שאני אתה צולח? אתה מושך טוב? אתה תמוך. רוי, תגיד שלום. אנחנו חוצרים בנות, זה כדי להראות שזה. רוי, תגיד שלום. רב מיני. אתה את הזמן. רוי, תגיד שלום. אני לא מצטומח. אורלי הייתה עם ההונגריה, עם מי אתה? אורלי הייתה עם ההונגרים. זה שקרים, הכל שקרים. איזה אופי. רוץ'. לא רוץ'. ה. שהייתי מי שעכשיו כל הפנים והשמות כולם כל השירים שהם לקחו איתם. בתור אדם שעובד כל היום בבית המקדש, אני נדרש להוריד את נעליי ולא מתייחף שעות רבות כל יום. לכן, אני לא מתפלא כשבאצבעות רגליי מופיעות פנגוס. והן צוצות... אני נצמא מבית המקדש. אני נדרש להוריד את נעליי שעות רבות ולא מתייחף שעות רבות. אני רואה שמופיעות פנגוס. הפוך. בתור אדם שעובד כל היום בבית המקדש, אני נדרש להוריד את נעליי ולא מתייחף שעות רבות כל יום. ולכן, אני לא מתפלא שבאצבעות הרגליים שלי מופיעות פנגוס. הם צצו כפטריות אחרי הגשם. ניסיתי הכל. לא. בתור אדם שעובד כל היום בבית המקדש, אני נדרש שעות רבות, לא. תום לך פותק. ואני... שקט. דן! איך אני זה... אוגד. אני נדרש להוריד נעליי ולעמוד... די! ניסיתי הכל, שום דבר לא עזר. עד שגיליתי את קמפינו. נראה עצמי. אותו אדם שעובד כל יום בבית המקדש, אני נדרש להוריד נעליי ולעמוד יחף שעות רבות כל יום. לכן, אני לא מתפלא שבאצבעות הרגליים שלי מופיעות פנגוס. הן צצו כבטריות אחרי הגשם. ניסיתי הכל, ושום דבר לא עזר, עד שגיליתי את כמהין אולטרה.